טוב, שוב שלום לכם. הסרטון הזה עולה עכשיו כי אני רק העליתי היום סרטון ויש כבר נראה לי איזה 12 דיסלייקים ועוד איזה 2 שכתבו לי תגובות רעות, אז אני לא יודע למה אתם כל כך נגדי. בסך הכל פתחתי ערוץ, אתם יודעים, אני בסך הכל רציתי שכולם ייהנו מהסרטונים שלי, והמונטאז' היה בשביל כל מי שיצפה ויואב את זה. אז אני מקווה שתבינו אותי, כי אני לא רוצה אויבים, אני רוצה שכולם יהיו בעדי, ואני לא רוצה כאלה שכל הזמן יקללו אותי. אז אני מקווה שתבינו, וכמו שאמרתי, תתנו לי לייק וסאב. ועידו בתגובות הוא כתב שהוא בעדי, וזה ממש חימם לי את הלב. תודה רבה לך, עכשיו אני מעריץ שלך. אז באמת תודה רבה לך, לייק וסאב, תודה לכם, אני דניאל.